התכנסנו יחדיו כדי לחגוג אירוע היסטורי בחיי המרכז הרפואי ברזילאי ובחיי העיר אשקלון. פתיחת חדר מיון מודרני, ממוגן ובית חולים תלת-קרקעי, אשר מהווים סנונית ראשונה לבשורה ההולכת ונבנית בו, הבניין הכירורגי המודרני, הממוגן, שילך ויפתח למהלך השנה הנוכחית. יום חג בישראל. יום חג, בית חולים חדש, אגיד ככה, בית חולים מחודש, ממוגן, מצוין. בית החולים ברזילאי נפתח ונבנה ב-1961. עם השנים הוא הלך והתפתח, וכיום הוא משרת 500 אלף תושבים. הוא מושתת על יותר מ-600 מיטות, שירותים אמבולטוריים מתקדמים, מרפאות ומכונים וחדר מיון שכעת גם יהיה מרווח, טכנולוגי ומודרני. תשמור על העולם ילד, יש דברים שאסור לראות. תשמור על העולם ילד, אם תראה תפסיק כפי שצוין כאן, זה יום בשורה לאשקלון, יום בשורה למערכת הבריאות בכלל, לא רק לאשקלון. וזה בהמשך למדיניות אדוני ראש ממשלה, של המדיניות שלך להעדיף פריפריה על ידי המרכז, על המרכז. ואנחנו עושים את זה, עושים את זה כאן, עושים את זה גם בבית חולים חדש. הדרום קיבל חיזוק חזק. לדוקטור חזי לוי, עם כל המחיאות כפיים שהוא קיבל, אני אומר לכם שזה לא מספיק. האדם הזה קם, אוהב את בית החולים, עושה הכל למען כל החולים שנמצאים פה, נרתם כל יום מחדש להצלחה של בית החולים הזה, לרופאים המדהימים, לאחיות שעושים הכל, אבל בלעדיכם כל זה לא היה קורה. On behalf of the trustees and associates of Legacy Heritage Fund, I would like to convey our best wishes and congratulations to the Barzilai Medical Center upon reaching this historical milestone. Eric and Sheeda would like to thank all those involved in this project for their efforts in bringing the department to its completion, and to wish good luck to all there in their future endeavors. התקופה היא קיץ 2006. אני משרת בצה"ל, אני קרפר, והימים אינם ימי מלחמת לבנון השנייה. ולילה אחד אני מוצא את עצמי במחנה שומרה על גבול הצפון. יחד עם פלוגת הרפואה של חטיבת הצנחנים, ואנשי מטה הרפואה של חטיבה 300. לפתע מודיעים לי בצער רב שפרמדיק שהתנדב שלא צריך להיות בחזית נהרג. אני מזהה אותו, אני מלטף את ראשו ואני נפרד ממנו. ואז אני נכנס לרכב ונוסע לדרכי למפקדת קרפר בתל השומר. בדרך אני שומע את שירו הדי חדש של דוד האור, אז היה יחד עם ארקדי דוכין, שמתנגן כעת רקע. שיר שכולו אהבה למדינת ישראל ודרכיה. המילים בפזמון, לא מה תשמע, וכולם שרים נסתדר, אין לנו מקום אחר. ואני חושב עליה, איך נשבתי בקסמיה. נתגבר, נתגבר. זו תקופה, וזה עובר. ואהבתי אליה, די, מתגלגלת. וכולם שרים, מסתדר,
אין לנו מקום אחר, ואני חושב עליה, איך נשבעתי בקסמיה, נתגבר, נתגבר, זו תקופה וזה עובר. אדוני ראש הממשלה, רבותיי, מכובדיי, אכן נשבעתי בקסמיה, אין לנו מקום אחר, יש לנו ארץ וחברה נהדרת, נס התקומה. מתגלגלת בדרכיה.